כשיום אהבה מגיע, אז יש הרבה מאוד אנשים שהם שמחים. בעלי חנויות הפרחים וגם הנשים שמקבלות זר פרחים. אני קניתי את זר הפרחים הזה כאשר הפרח הזה היה סגור, ועכשיו הפרחים נפתחו, וזה ממש מקסים. אז יום אהבה שמח, ותמשיכו להפתיע את הנשים שלכם, ובמידה ולא קניתם להם, אז זה לא מאוחר מדי. היום יום שישי, לקראת שבת, זר פרחים, זה תמיד יפה.